לא, אני הולך, בוא נחפש מה לעשות, בוא נדליק מחשב, בוא נפתח טלוויזיה, בוא נפתח. מה? למה אתה לא יכול להישאר במיטה? למה? מה יש לך? רגע, זה דיברתי על כוח החיות. ואני, איזה חיות? זה כוח המוות. כוח החיות. כוח החיות זה הכוח שאומר, טוב לי פה במיטה, מה יש לך? כלומר, לא, לך לשם. אוקיי, סיימת פייסבוק? לא, בוא נלך לשם. סיימת שם, בוא נלך לשם, מתעייפת, בוא נלך לישון. בוא נלך לישון. סיימת לישון, קמת, טוב, לא רוצה לישון, בוא נלך פעם לשם. מה יש לך לחפש שם? ראית שם אתמול, ראית אין שם כלום. תמשיך לישון. שער במיטה. עכשיו, בכל מקרה שאני בא לספר שאני, בחלק מהתהליך, היה מצב שהייתי קם בבוקר, אמרתי לעצמי, אוקיי, כאילו, פותח את הלילה כזה, אז אתה אומר, אוקיי. עכשיו, תקום. כאילו, קופץ לך, קום. אמרתי, למה לקום? למה לקום? לאיפה לקום? לאיזה פעולה? איזה מטרה? לאיפה אתה רוצה לי? למה לקום? ולא קמתי. ונשארתי. אמרתי כזה דבר, אתה רעב? אוקיי, שנייה. לא, אני אמרתי, אוקיי, בוא נעשה פרופורציה. לא אמרתי, אוקיי, לא קם בכלל אדם עבד, אבל אמרתי, אוקיי, אם אני ארעב, אני אקום. אתה רעב? למה אתה קם? אמרתי, אוקיי, בוא נראה מחויב ואפשרי, דוגמה. אמרתי, בוא נציב גבול, אוקיי. כן, שנייה. אמרתי, בוא נעשה כזה דבר. אוקיי, אם אני רעב, אני אקום. אני מוכן לא למות. מוכן להזדהות עם הרצון שאומר לי לא למות. מוכן, אומר, אוקיי, לא יודע למה, אולי יש פה משהו, אני מוכן לא להרוס את המשחק הזה לגמרי, מוכן להתחשב ברצון שלי שאומר לי שאני לא רוצה למות, מוכן להתחשב בו, אבל רק בו. כל שאר רצונות לא מעניינים אותי. אבל זה הכל. לא נכון, למה שאתה קם בבוקר זה כדי לא למות, שאתה מדליק טלוויזיה כדי לא למות? אבל הכל מביא לזה. אתה מדליק טלוויזיה זה פעולה הישרדותית? אתה יכול לשתות. אתה יכול. בכל מקרה מה שאני בא להגיד, אני מבחינתי קמתי בבוקר, אמרתי לעצמי, אתה חייב לקום. אתה רעב? לא, אז למה אתה קם? ואתה מתחיל להתחרפן עם עצמך, כאילו, אבל אני לא רוצה להיות פה, אני רוצה, מבחינתי כאילו, לקום ולחזור. פה תשאר. ואז יש לך מחשבה שאומרת, אוקיי, לפחות אם אני אשאר במיטה, לפחות אני אהפוך קצת. כאילו, אוקיי, הבנו, אוקיי, תשאר בחדר, לפחות תשנה משהו, תחליף צד. לא מחליף צד, למה אתה רוצה להחליף צד? שב פה. כואב לך אגב? לא, שב פה. למה אתה צריך להחליף צד? מה קרה? מה רע בצד הזה? למה אתה לא יכול להישאר לצד? אתה צריך להחליף צד. עכשיו, הדבר הזה הוא מכניס אותך לתחושות שאתה עוד לא נתקלת בהן. ומה שאני בא להגיד, שרוב האנשים פשוט קמים ובורחים, אומר, עזוב, אני כוח, תן לי ללכת לעבוד, תן לי לחפש משהו, תן לי לפגוש מישהו. אני אמרתי, אין לי כוח לברוח, כי הבריחה היא יותר מדי צריך לרוץ. כמה זמן לברוח? מה איפה לברוח? אני קודם כל לא בורח לשום מקום, אני לא מצליח לברוח אף פעם, אני יודע מראש שלא משנה איפה אני אברח, אני אמשיך לברוח. וגם אין לי כוח לרוץ כבר, אין לי כוח לרוץ. בואי, תברח, תברח, תברח. לא, אין לי כוח לרוץ, אני חייב לתפוס את הראש ששלח אותו, להבין מה הוא רוצה. יש לך כאילו נרבים כאלה, זה נרבים. אתה קם בבוקר, קום, לאיפה? לא, אבל אתה יודע למה אני מתכוון, זה לא קשור לעבודה, זה לא קשור לעבודה. זה הדחף, שנייה, זה הדחף לשנות. זה הדחף לשנות. אם אני אומר לך, תקשיב, כנס לחדר, שב עם עצמך. לא מסוגל. למה? צריך לשנות משהו, יש פה משהו לשנות, אתה מתחיל לספור בלטות. לא, תסתכל רק על הבלטה הזאת, לא, חייב לשנות. למה לשנות? אני יכול להסתכל, לא, אני חייב לשנות. למה לשנות? למה לשנות? מה הרוע הזה לשנות? יש מציאות? תסתפק בה, למה אתה לא לשנות אותה? כאילו, יש מחשבה שאומר, הרי מה זה הרצון לשנות? הרצון שאומר לך, קום בבוקר, לך תפעל, לך תעשה, זה נובע בסוג מסוים של שנאת המציאות, שנאת החיים. יש מציאות, במקום שתקבל אותה איך שהיא, האם השתנה? עזוב, תן לה להשתנות. תן לה להשתנות כשהיא תרצה. אנחנו מדברים על למה אתה רוצה לשנות אותה. אתה משנה, כל הזמן. לא יתלות לשנות. האם אתה מבין שהדחף שאומר קום, או תהפוך, או תשנה, הוא בעצם הורס לך את החיים? הרי כל הרע זה בגלל אני רוצה לשנות. אני רוצה לשנות. אתה יודע למה אתה רוצה. זאת אומרת, לא רוצה יותר לשנות נקודה. מה המציאות?
חותם, איפה חותמים, זה מה אני רוצה, תמשיך. לא רוצה לרצות משהו חדש, למה לרצות כל דברים נוספים? כי המציאות מצד עצמה משתנה גם ככה. אנחנו דברים עליך עכשיו. אז גם אתה חווה את השינוי כל הזמן. מבחינתי אמרתי, כאילו מה שרציתי זה להגיע למצב, עוד פעם, זה גם לא רצון מוחלט, זה לא רצון הגדול ביותר, אבל בתהליך. להבין למה אתה רוצה שם? לא, לפני כן, לפני, אני מסביר. אני מבחינתי אמרתי, אוקיי, מאחר שבכל מקרה לא משנה מה נרצה, ואני אשיג אותו, אני רוצה משהו חדש, וזה גם כן הבנה גדולה, כי אני אומר, לא, אם רק אין לי כסף, רק אין לי זה, רק אין לי זה, אני אהיה מאושר. אבל אני, מה לעשות שיש לי דימן מספיק מפותח, ושמתי ודימנתי שיש לי ויש לי ויש לי, וחוויתי את זה על מלא, ב-100%, וראיתי שאני בכל זאת רוצה לשנות. אמרתי, עכשיו הבנתי שזה בכלל לא משנה אם יש לי או אין לי. זה משנה שאני כל הזמן רוצה לשנות כפרינציפ. יש כאילו משהו סוג של מחלה ממארת כזאת, שהיא יותר מממארת, כי ממארת לפחות נגמרת בסוף, לפחות הורגת אותך, פה זה לא הורג אותך, פה זה אתה ממשיך, ממשיך. כאילו איך אתה הולך למות? הוא מזריק לך נסיום, והוא ממשיך ומריץ אותך פעם על המסלול. אני צריך לאכול. לא נתן לך לסיים את ה... אה? לא, אני בא להגיד שהרצון הוא גם לא, הוא לא מחסל אותך, כי אחרי שאתה רוצה, אתה כבר אומר, הוא רוצה להתייאש, הוא אומר לך, לא, לא, אל תדאג, הנה, בוא נעשה לך איזה משהו טוב, תראה, הכל בסדר, וזה יאללה. עכשיו אתה רוצה, נרגלת את זה, תמשיך לרוץ עוד פעם. עכשיו מה שאני בא להגיד, מה באתי להגיד? באתי להגיד שבמחקר הזה, ורבי נחמן התגאה, הוא התגאה, הוא אמר שלא התחיל לעשות שום דבר. הוא אומר, אפילו לא ישנתי, והוא דיבר על אישון. הוא אומר, הוא התגאה, אני לא ישנתי עד שלא הבנתי את הסוד שבדבר. לא עושה כלום עד שלא מבין למה. אין לעשות, לא עושה סתם. עכשיו זה קטע, עכשיו למה? זה קטע של בית משוגעים, זה כמו אתה נולד. מה עושים פה רצים? רוץ. אוקיי, איפה רצים? רצים, רוץ, רוץ, לשם, לשם. אוקיי, מישהו הגיע לשם? לא, אבל רצים. מישהו עצר? לא, רצים. אתה פגשת מישהו שרץ ואמר, הגעתי, זהו? לא, כולם רצים. רוץ. ומה יקרה אחרי שאני ארוץ? אתה תמשיך לרוץ, אתה עשי, ונביא לך משימה חדשה. יש תחנות עצירה, משהו. אורך, מדי פעם, אתה מדבר שאתה מפסיק לרוץ, אבל אתה משאיר לרוץ עוד פעם. עכשיו זה קטע, עכשיו תבינו, זה קטע של חשיבה, גם של אינדיבידואל, כי אני מבחינתי אמרתי לעצמי, יש שכולם רצים, זה לא מעניין אותי תיקחו את השערה. אני לא רוצה לרוץ. מה מעניין אותי שיש פה חבורת מטורפים, חולי נפל, פסיכופטים, או חכמים יותר ממני שרצים? אני לא רוצה לרוץ, למה שאני ארוץ? לאיפה אני רץ? לאיפה אני רץ? למה שאני ארוץ בלי לדעת למה אני רץ? למה? לא רק שאני לא יודע למה, אני גם יודע מראש, אחרי שאני ארוץ, אני אחזור למצב הנוכחי. כאילו מלא, אומרים תרוץ, אולי יקרה שינוי. אבל אני יודע שאחרי שאני ארוץ, יהיה לי בדיוק את מה שאני עכשיו. זה סיפור עם הדייק, עם חלקה, עם חלקה, שהוא דייק, תקטט. כן. אתה נוכל עם הדגים, כסירה, כזה, עושה מה תעשה. את אותו פעולה. אז למה בכל זאת? אה? למה בכל זאת? ומה שאני בא להגיד, שאני ישבתי עם עצמי לפצח את העניין, ומה שאני בא להגיד, שכמה שנראה לכם שאני מרגיש רב פיזית עכשיו, אין לכם מושג כמה רב פיזית הרגשתי מהשאלות האלה. כי אין דברים בחיים יותר רעים מלשבת עם עצמך על המיטה בבוקר ביום חופש ולא לקום. יום חופש, קח יום חופש, תגיד היום חופש, יכול לקחת חופש מעבודה, חופש יום אחד, קח חופש, תגיד אוקיי, היום אני קם המיטה רק כדי לאכול. שב עם עצמך. כל פעם שאתה רוצה לקום, למה? לאיפה אתה רץ? לאיפה אתה רץ? מה אתה רוצה? מה יש לך? אתה לא יכול להיות מרוצה פעם אחת? פעם אחת להגיד אוקיי, מה המצב? זה מה שאני רוצה. עכשיו בוא נגיד שאתה אומר, לא, אני חייב לקום, אוקיי, קמת, תבחר נקודה, שב שם, אל תזוז. שב, אוקיי, שב על הכיסא, שב, זאת המציאות, אתה מסוגל לרצות אותה? אתה מסוגל פעם אחת להגיד, אני רוצה את המציאות איך שהיא לשנות, בלי להזיז. כן, בזמן מסוים. מה אתה מסוים? מה, יש לך נרבים, אתה חייב לשנות, מה אתה חולה? מה קרה לך? יש מציאות, תגיד, אוקיי, זה מה אני רוצה, וזהו. המציאות משתנה מצד עצמה. עוד פעם אתה מאשים את המציאות. לא מאשים את המציאות. למה אתה רוצה לשנות אותה? אז עוד פעם, אני אגיד לך, אני יושב בחוץ, אני רואה אור, אני רוצה את האור. אבל פתאום זה משתנה לי לחושך, לא? אני רוצה את האור, תשים את השאלות, מה? למה? למה לא? אתה אומר, רגע, אתה אומר שאתה בעצם משנה כי אתה עוד רוצה את הקודם. אבל אתה יודע שזה לא אמת, כי גם אם האור ממשיך, אתה כבר רוצה את החושך. אתה כעיקרון, אם אתה יושב בחדר סגור, אתה בכל מקרה רוצה לשנות, גם ששום דבר לא זז. למה אני רוצה את זה לשנות?
עובדתית, עובדתית, תקשיב עובדתית, קרה לך פעם שסידרת את הבית והיית מרוצה, ואחרי זמן אמרת, בוא נשנה. זה שורש הסבל, הבוא נשנה הזה. למה בוא נשנה? אבל למה אני רציתי לשנות? אם מלכתחילה רציתי לסדר את הבוא נשנה הזה יוצר את הבעיה, תפסיק לשנות, יש מציאות. סגור נושא, זה המציאות. ככה זה, זהו סופי, לא אכפת לך מה זה, זה המציאות, קבל אותה. אבל אני חייב לאכול עוד מעט. מדברים אותה. את האמת האמיתית, אתה גם לא חייב לאכול, תפסיק ללחם ברעב. הוא ינצח אותך בכל מקרה, אתה בכל מקרה תמות בסוף. מה יקרה לך אם לא תאכל? תמות. אם תאכל, לא תמות. רק תמות, תאריך אותה מוחק, גם חטפת את המכות וגם תמות. זה מה השכל? אה? זה מה השכל? רגע, רגע, ואם לא תאכל? לא. מה יקרה? אני אמור. ואם תאכל? ואם תאכל, אז מה אכפת לך? ואם תאכל? אז אם אני אוכל, אני לא אמור לתת רק זמן מסוים. אז אתה מתאמץ כל כך הרבה שנים, אתה מתאמץ כל כך הרבה שנים, קם כל בוקר לעבוד, כדי שיהיה לך כסף לאכול כשאתה יודע מראש את המור, כדי לא למות יום שנמות מחר, מה אתה? כדי לך קוקו. כן? אה? כן, מה, אני החלטתי שאני צריך לאכול שלוש פעמים ביום? הייתי מחליט פעם אחת בשנה. איזה קמצן אתה, זה הסיבה שאתה לא מגיע לאחדות, כי היית אומר, הייתי מחליט שאני לא צריך לאכול בכלל. גם שאתה מפנטז, אתה לא מפנטז בשביל. לא, אבל בוא נגיד, אני הייתי מחליט פעם בשנה. למה פעם בשנה? תפנטז, על הכל, תגיד, אני מחליט, לא צריך לאכול. אוקיי, אז תגיד, אני מחליט שאני יכול לאכול כשאני רוצה, אבל לא צריך לאכול בכלל. אוקיי, אז זה... אה, בכלל. אבל הנה, המציאות משתנה. אני מסביר אותם, עובדתית. אתה נהנה לקום לעבוד בבוקר? אתה נהנה לקום לעבוד בבוקר? אתה נהנה לקום לעבוד את כל הטקס, חולה, בריא, עשיר, פחדים, סיפורים, כל אתה נהנה? עכשיו תקשיב, אני מסביר לך, אם אתה לא תאכל כמה ימים, אתה מסיים את הסיפור. לא, אבל רגע, לא, אבל זה לא רק זה, זה אחרי. הקטע יותר גדול, שגם אתה תתאמץ, אתה בכל מקרה בסוף, בכל מקרה בסוף תסיים את זה בנוקאוט ב-1-0 לרעתך. סבבה, אני רוצה שתבין רגע. השאלה רק באיזה שלב תיקנה, אם תיקנה עכשיו, תיקנה יותר מאוחר. סבבה, אני רוצה שתסתכל על משהו אחד שאני סתם שואל אותו. אני... אל תשאל אותו סתם, תן לי להמשיך את הסיפור שלי. לא אכפת לי מה אתה שואל, אני ממשיך את הסיפור. בכל מקרה, אני החלטתי, אמרתי כזה דבר, אוקיי, אני לא מבין הכל, ודרך אגב, היה לי גם הנחיה של רבי נחמן, כי רבי נחמן גם אמר לי, צריך לחפש את האמת, אבל הוא גם אמר איפשהו, אמר, כי צריך לתת לקליפות כדי חיותם. אתה לא יכול לחסל את המנגנון עד הסוף, אתה צריך לתת לו לחיות. הוא לא אמר למה אף פעם, אבל מה ככה צריך? זה מחיות. הוא לא אמר למה צריך לחיות אותו. רבי נחמן כמה פעמים בספר ליקוטי מוהר"ן אמר, שאם אתה מתבטא לאין סוף, אתה צריך לחזור לפה, אתה צריך לחזור לפה. למה לחזור לפה? בשביל קיום העולם. אבל לא אפשר להסביר, אבל למה צריך את הקיום העולם הזה? זה לא להסביר, מה צריך קיום העולם? עכשיו אני עם מסיבות כאלה ואחרות, גם בגלל שהוא אמר, גם בגלל שפחדתי להתמודד עם זה עד הסוף, אז אמרתי, אוקיי, בוא נראה, גם כי לא הבנתי, לא ידעתי, אמרתי, אוקיי, לאכול חייו, מה אתה הכי לא רוצה? ואמרו, אוקיי, תקום לאכול, חוץ מלפעול לפעולה הישרדותית, אל תעשה כלום. דוגמה, יגמר לך כסף בבנק, אתה רעב, לך תשיג אוכל, אם מישהו לא אוכל זה צריך לעבוד, תעבוד. כל מה שיש לך שקל נוסף, למה אתה עובד? אתה יכול להגיד מצב, אני חי עד שיגמר לי הכסף, לא עובד. אם נגמר לי הכסף, אני הולך לעבוד. אז אם שם את זה בשביל לסעדות, בשביל משהו... אבל למה אתה צריך להתאמץ בשביל משהו שאתה לא חייב אותו? אתה חייב אותו. חייב אותו, תאמץ כל כך הרבה, זאת אומרת, לא, אני מרגיש שאני חייב לבלות שם. למה אתה חייב לבלות שם? מה יש לך? מה רע לך פה? מה יש לך? למה אתה לא מסוגל להסתכל על הקיר הזה? מה אתה כל כך חייב לעשות משהו אחר? מה הסיפור? מה שאני בעצם בא להגיד לכם, אתה איתנו? אתה איתנו? רק שאני אומר פה, אני לא מסכים איתך. בכלל לא? תן לי. למה אתה מסכים? כן, למה אתה... שנייה. אתה לא מסכים איתי בלי שום אינטרס, או שיש לך גם אינטרס לא להסכים איתי? בלי שום אינטרס. לא אינטרס. נכון. אתה רוצה ש... לא, אתה... אני אפתיע אותך, כי אני יודע מה האינטרס. אני אענה לך גם, תמשיך. אני, יש לי מה להגיד בנושא. טוב, בכל מקרה, מה האינטרס שלו? מה מלחיץ אותו? כי הוא אומר, טוב, אז לאיפה זה מוביל? אז מה... אז מה יהיה, או מה יקרה, או מה אני אעשה, או... לא, פספסת פה. עוד לבנו למה משנים בכלל. אתה הבנת בכלל מה אמרתי? כן. האם אתה מבין שרע אפשר להרגיש רק כשרוצים לשנות המציאות? זה אומר... זה אתה מסכים? אני
בתפיסה שלך אתה תפיסה שלך זה מה שאתה מגביל. מה אתה מגביל? תפיסה שלי אני אומר, הקצה שלי בבוקר לקום, בסוג תנועה שאני יוצר, אני יוצר את הרצונות שלי. ואם היית עובד עבודות פרק בכפייה? אם היית עובד עבודות פרק בכפייה? אז אני לא ארצה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שבן אדם עובד עבודות פרך בכפייה ואומרים לו, יש לך רק דרך אחת שנוותר לך על העבודות האלה שלי. אם אתה עייף, צריך לך לישון בבוקר שהוא היה קם, היה אומר, טוב יאללה בוא נקום מה נקום? אתה נמשיך לישון עכשיו, לכאורה מה הפספוס פה? שאתה בכל מקרה בעבודות פרך בכפייה כי אתה בכל מקרה כל יום צריך לעשות את מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לישון בלילה אם יש משהו שאתה רוצה ואתה לא משיג אותו. והבשורה יותר גרועה, שגם אין לך הפסקה כדי ללכת לישון, כי גם כשאתה ישן, על מה אתה חולם? על רצונות, ואיך אתה משיג אותם? גם כשאתה ישן, מה חולמים בחלום? שאני רצון וזה קרה לי רצון וזה לא קרה לי רצון ושמתי רצון, אתה כל הזמן רודף אחרי רצונות, או במציאות או בשינה, אבל אתה רודף אחרי רצונות. אתה כאילו בעבודות פרך בכפייה, בלי תחנת יציאה, אין פה תחנת יציאה, זה עד הסוף. מהרגע שנכנסת עד הרגע שתצא, עד הסיום הבא וכו' וכו'. אבל, לפי הגדרה שלך, בכל כן. אני לא מבין את הסיבה למה יש את הרצון הזה בשביל השבוע. רגע, אז אני מסביר לך שאני החלטתי שלי לא מתאים הסיפור, ושלא מעניין אותי שיש, מה? הנה אתה פה, לא שייפת מועבר. אבל אתה עוד לא מבין בסוף הסיפור. אני אמרתי, לא מתאים לי הסיפור הזה, הביזנס הזה לא מוצא חן בעיניי, זה שאנשים רצים זה לא אומר שאני חייב לרוץ, וזה לא מעניין אותי שהם רצים, וזה לא מעניין אותי שאלוהים מתקשר ואמר, לא מעניין אותי כלום, אני, אם אני לא מבין, לא רץ. לא רץ. והלכתי וישבתי ופיצחתי את הרצון. מה זה אומר? למה אני רוצה? למה יש אפשרות לא לרצות? כן, אל תרצה. תקבל את המציאות איך שהיא, אבל אי אפשר לקבל את המציאות איך שהיא, כי היא לא מושלמת. כאילו אמרתי, רגע, מה אני בא להציג בתלונה למה אני לא רוצה? למה אני רוצה לשנות? וכי אפשר לא לרצות לשנות המציאות הזאת, הרי כולם מלאה חסרונות. איך אפשר לא לרצות לשנות אם יש בחסרונות? כי כאילו כי מבחינה אובייקטיבית יש בחסרונות. לכן אני רוצה לשנות אותה. בגלל זה אני רוצה לשנות אותה. לא, זה מחויב. אני רציתי לבדוק מי השם בזה שאני רוצה לשנות המציאות, אם אני או המציאות. אמרתי, אוקיי, למה אתה רוצה לשנות? כי אתה חושב שזה רע. רגע, זה באמת רע? כן, זה באמת רע, יש בזה חיסרון. הרי מה אני רוצה לשנות? את החיסרון. ובמי יש חיסרון? מה לעשות שהמציאות הזאת היא כל כך דפוקה, עם כל הכבוד לאלוהים, ברא מציאות, שלא משנה איך הוא יסרף את הגלגל, יש חיסרון? מה לעשות שלא מספיק מוכשר לברות דבר מושלם? מה לעשות? מי אמר שמושלם אתה? אבל למה בחוץ? לא, שנייה. אני רציתי לבדוק, לא, אני אומר לך בהתחלת החיפוש, אני לא ידעתי לאיפה זה מוביל, לא ידעתי שבסוף זה אני, לא ידעתי, זה בכלל מה חשבתי. אמרתי, זה המציאות, היא אשמה, היא אשמה, לא אני, אני איתה בסדר, זה היא אשמה. זה המציאות לא בסדר, אני, מה מוצאים מלא, אני אתן לי שכולת חיית, אני חייף בפשע, זה המציאות לא בסדר. המציאות, בסדר. ואז אמרתי לעצמי, רגע, ומי אמר שהיא לא בסדר? אתה אומר שהיא לא בסדר. אז אמרתי לה, מה זאת אומרת, אני אומר שהיא לא בסדר, אבל היא באמת לא בסדר. למה היא באמת לא בסדר? כי היא באמת לא מושלמת, כי שום דבר הוא לא גם ההפך שלו. כי שום דבר הוא לא גם ההפך שלו, ולכן מבחינה אובייקטיבית, שום דבר לא מושלם, לכן אי אפשר להאשים אותי בכך שאני אומר על דברים שהם לא מושלמים, כי מבחינה אובייקטיבית הם לא מושלמים, כל דבר שקיים הוא לא מושלם. אז אמרתי לעצמי, כאילו, כל האחרות פעם חזרה על המציאות. אז אמרתי לעצמי, אבל רגע אחד, אבל מי אמר שכל דבר הוא לא גם ההפך שלו? אז אמרתי, מה זאת אומרת? אבל זה הדבר וזה ההפך שלו. אז זאת אומרת, מי אמר לך? מה, השתגעת? ואז היה לי מספיק רע שאמרת, אני חייב לבדוק את האופציה שאולי אני משוגע שאני חושב שאני חכם. נגיד שרע לך למשהו, אז אתה אומר, אולי אני בכלל מטורף, נגיד, אני מפחד שיפטרו אותי, ואז אתה אומר, אולי אני בכלל מטורף ולא מפטרים אותי. אולי בכלל מתכננים לתת לי עליו, אני בכלל חושב שיפטרים אותי. אולי בכלל אני המנכ״ל ואני רק חושב שפיטרו אותי. אתה אומר, מה, אני משוגע, למה שאני אחשוב כזה דבר? אוקיי, אבל לפעמים מספיק קרה לך, שאתה אומר, רגע, אולי בוא נבדוק את האופציה שאני משוגע. אולי האופציה האחרונה שנשארה, אתה אומר, אולי הדרך לצאת מהלופ הזה, הוא לקחת את המחשבה הכי לא הגיונית,
להגיד, רגע, אולי דווקא הדבר שאני הכי בטוח שהוא לא נכון, אולי הוא הנכון. עכשיו, וזה מפרק לך את כל הסיפור. ואתה מת מפחד, כאילו, מה זה מת מפחד? יותר מת מפחד. כי אתה כאילו את האחיזה הכי גדולה שלך, את הדבר שאתה הכי בטוח בו בעולם, אתה אומר, רגע, מי אמר שזה נכון בכלל? כי אתה מבין שאם אתה לא תעשה את זה, אתה פשוט תקוע לנצח בלופ. אם אתה לא תיקח את הדבר הכי לא הגיוני ותגיד אולי זה הגיוני, אתה נשתתקוע בלופ הזה. למה אני רוצה? למה אני לא רוצה? מה אני רוצה? איך אני רוצה? למה אני... אתה בלופים וסיבובים ואתה ממשיך לרוץ ומשיג ורוצה וממשיך וחסרונות, ממשיך השיר הזה. רגע, זה היה לי כבר אמרתי חלס, לא אמרתי כלום. לא יודע כלום, מה האמת? מה האמת? לא אמרתי כלום, מה האמת? עכשיו, שאלתי מה האמת אחרי שזיהיתי מה הדבר שאני הכי בטוח בו וקלטתי שאני מפחד לחשוב את ההפך שלו. ואז שפעם אחת חשבתי את ההפך שלו. ההפך של מה? של מה שאני הכי בטוח בו. של מה? שהדבר הוא מפוחם שניים שונים. למה חשבת? מה חשבת? אני אסביר לך מה היה בדיוק, או באופן יחסי מה היה בדיוק. אני ראיתי מה חשבתי וניסיתי לא לחשוב את זה. אני כאילו לקחתי את המוח של עצמי והקמתי אותו, אבל לא הקמתי אותו ככה, כאילו הקמתי אותו בו זמנית בדבר, כאילו בעיקום הכי גדול שאפשר להכיר אותו. עכשיו זה לא, טוב, בוא נחשוב ככה, בוא נחשוב ככה, לא, זה בוא ננסה בבת אחת לראות את שני הצדדים, ובו זמנית לראות רק כל אחד מהצדדים בנפרד, ובו זמנית לא לראות אף אחד מהם. זה, תבין, זה סוג של יכולת להקם את המוח של עצמך. זה כמו נגיד שיש כאלה שהם כמישים שהוא יכול כאילו את היד להביא משם, את היד לה... אני מסתוד, אתה רוצה להבין איך עושים את זה? לא, אתה צריך קודם כל, לא, אתה קודם כל צריך להבין את מה שאתה כבר מבין. אתה עוד לא מבין איך עובד המנגנון הבסיסי, לכן אתה לא מצליח להבין איך עובד שמחוץ לבסיסי. אם אתה תצליח לקחת מחשבה למה אני רוצה משהו ולהיכנס פנימה לתוכה, אתה תראה בסוף את הבסיסים, את ההנחות היסוד הכי עמוקות שלך. וכשאתה תזהה את ההנחות, את הדברים שאתה הכי בטוח בהם, עכשיו אתה יכול להביא את ההפך שלהם, בצורת השכל עצמו. אבל עד שאתה לא רואה במו עיניך את הדברים שאתה הכי בטוח בהם, אתה לא מצליח להביא את ההפך שלהם. עכשיו, היה לי גם את הפחד בזמנו, שפחדתי, אולי אני אעלם וזהו. עכשיו, שתבין, שאם נגיד יש לך את התחושה, אולי אני אלוהים, כי אם אני לא אחשוב על משהו זה לא יהיה קיים, זה היה בו מוחשי, זאת אומרת, קודם כל מבחינתי, אם אני נעלם מבחינתי זה כאילו, אולי באמת כל המציאות הזאת היא רק בחלום שלי, ואם אני אחשוב שאין הבדל, ברצינות יחשוב על האופציה הזאת, אז באמת השמדתי את העולם לצורך העניין. וזה עוד הפחד הקטן, כדמי אני גם משמיד את עצמי, לא משמיד את העולם, ואת אומרת, ואיך אני אחזור לפה? אין לי את הכפתור, אחרי שאני משמיד את עצמי, אין לי איך ללחוץ עוד פעם, כי אני כלום, איך מכלום יכול להיות משהו. נכון? כי בעולם הרוקי, כאילו אם אני מחק את עצמי לגמרי, אני כאילו אומר, הוא צריך להשאיר איזו אופציה שאני תמיד יכול ללחוץ על הכפתור, אוקיי, תפעיל את המערכת עוד פעם. תמיד, אבל אם אני מוחק לגמרי, אז מי יפעיל את המערכת? אז כאילו, אתה אומר, אוקיי, אם אני עכשיו הולך לאופציה שאני מוחק את עצמי לגמרי, זה כאילו זהו, זה לוותר על הכל באופן מוחלט, סופי, זה כאילו אין אפשרות לחזור, איך תחזור, אתה לא קיים, איך תחזור לפעמים, אתה לא קיים, איך תחזור. שזה רבי נחמן ידבר בליקוטי מוהר"ן, שזה נראה לכם לא הגיוני, יותר מטורף מה שזה נשמע, שאומר שבן אדם, על ידי האחדות שבין הצדיקים, של השאלה מה זה אומר, הוא יכול לזכות לשני דברים. אחד, שהוא יכול לתת כסף, ולא חסר לו את הכסף, הוא יכול, יש לו X, תן לי 100, יש לך את אותו סכום. אבל הוא אמר עוד דבר, שבן אדם יכול למסור את נפשו ממש, ולהישאר בחיים. זה כמו אתה יכול להוריד לעצמך את הראש ולהישאר לחיות. אבל בשביל להגיע לרמה כזאת שאתה יכול להוריד לעצמך את הראש סופי ובסולותי ולהמשיך לחיות, בשביל זה אתה צריך את האחדות שבין הצדיקים, שזה מה שזה אומר. מה זה הצדיקים? האחדות שבין הצדיקים, הכוונה היא זה שני ההפכים שהם מושלמים, והם נראים לך שיש ביניהם נפרדות. בבטם ליין זה לעשות את מה שאני מסביר, לבדוק מי אמר שזה טוב, מי אמר שזה רע, מי אמר שזה רע, מי אמר שזה טוב. כשאתה אומר הוא רשע והוא צדיק, אתה בעצם יוצר נפרדות בין הצדיקים. זאת אומרת, שניהם צדיקים,
ליצור לביניהם אחדות. אבל צדיקים במאה אחוז. עכשיו אני אומר אותם, אז לי היה את הפחד שאולי אני אעלם, אבל סופי, כי זה כאילו, זה, כי אני מסביר, אתם מצליחים לראות בדימוי, זה כמו נגיד, נגיד, יש את הסרטים האלה, נגיד, נגיד המצוירים, נגיד שהוא עומד מאחורי משהו, הוא מסתיר, מוחק, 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 ואז הוא נותן את המחיקה האחרונה ולא רואים אותו. עכשיו, אז, עכשיו יש את הקטע שלפני שהוא מוחק הכל, אז עוד רואים אותו, עוד יכול להוציא את הראש, יכול להגיד רגע, אבל אם כאילו עשית את זה, ואיש האחרון, אתה לא יכול לחזור כזה, איך תחזור, איך תחזור? עכשיו, פה מדובר על מחיקה טוטלית, זה כאילו בקטע שאתה... לא, אבל אני מדבר איתך על מצב שאתה מאבד את, את התפיסה שלך לגמרי, ואז אתה לא יכול להגיד, טוב, עכשיו אני מתחרט. אין מתחרט, זה סופי, אין פה מתחרט. עכשיו, אני את הפחד הזה, אולי אני הולך להיעלם לגמרי. ואז הייתה לי מחשבה שאמרה לי, תראה, עכשיו, רבי נחמן אמר שכל זמן שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, הוא עדיין לא קיים בכלל. בן אדם אמר, אתה רק חושב שאתה קיים. אתה עוד לא קיים בכלל, מה יש לך? אתה מוטרד בבעוד של מישהו שלא קיים. אתה בכלל לא קיים, מה אתה רוצה? רבי נחמן אמר שבן אדם הולך לחזור בתשובה, זה בעצם, הוא מנסה להיות קיים. אתה בכלל מנסה להיות קיים. אתה בסטטוס לא קיים, ואתה מנסה להיות קיים. זה לא שאתה קיים ואתה אומר אני מנסה להיות לא קיים. לא, לא, כי מה אנשים חושבים? אני קיים, אלוהים הוא כלום, הוא לא קיים. להיות אלוהים זה להיות כלום. רבי נחמן אומר זה הפוך, אתה לא הבנת. מה שקיים זה אלוהים, אתה זה שלא קיים. ואתה מנסה להיות קיים כמו אלוהים. זה בדיוק הפוך. אלוהים הוא המחויב, ואתה מי אתה בכלל? אתה, למה הדבר דומה? לבן אדם שנמצא בתוך חלום, בתוך חלום, והוא חושב שהוא קיים. והוא רץ לזה. ולא, הלו, אתה בכלל לא קיים, אתה רק חלום. קודם כל, אתה בכלל צריך להיות קיים. אחרי שתהיה קיים, תגיד מה אתה רוצה. איך אתה בכלל חושב לשלוט במצבך אם אתה אפילו לא קיים? אתה רק השתקפות של מישהו אחר. אם אתה חלום, ומישהו חולם אותך, אתה אומר, למה אני לא מצליח בחיים? סליחה, למה יש לך בכלל אופציה? הרי אתה בכלל מישהו חושב מה תחשוב, מישהו מחליט לך מה תרצה, מה תחשוב, מה תרגיש, מה תראה, מה תשמע. אתה בכלל אין לך קיום אפילו, אתה אפילו לא קיים בכלל. אז קודם כל אתה צריך להשיג לך ישות משל עצמך, קודם כל תתעורר, ואז אתה תחשוב על מה אתה רוצה לחלום. עכשיו, מה רבי נחמן דיבר? רבי נחמן דיבר גם בתורה נ"ב על ההתבודדות. רבי נחמן צריך להתבודד, ומה לעשות בהתבודדות? דרך אגב, יש משהו יפה ברבי נחמן, שמספרים, לא, שנייה, שנייה, יש ברבי נחמן שהוא תמיד סיפר לתלמידים שלו, תקשיבו טוב, הוא תמיד סיפר לתלמידים שלו שהוא היה עושה התבודדויות וכו' וכו'. עכשיו, בספר של, בסיפורים על רבי נחמן, אז מסופר, היה הולך למתבודד ועשה מה שעשה. אף פעם לא אמרו מה עשה. אמרו ועשה מה שעשה. למה? כי מה הוא סיפר להם? מה רבי נחמן היה עושה? היה לוקח עגלה עם סוסים, הולך ליער, מגיע לאמצע היער, משחרר את הסוסים. כתוב ועשה מה שעשה. היה הולך לאיזו ספינה בנחל, שט, נמצא באיזה מקום, אומר אני עכשיו עוצר איך שזה, עוצר ככה, מה יקרה יקרה, ותמיד כתוב ועשה מה שעשה. אף לא כתוב מה עשה, אבל מה הוא עשה. כי אם הוא אומר, אם היה אומר לי מה עשה, לא היינו קוראים את הספר. היו לי מה, זה מה שעשית? לא רוצים לזכות לדעת מה עשית. אבל בכל מקרה, בכל מקרה, עשה מה שעשה, אבל בתורה נ"ב, שבליקוטי מורן שזה מדובר על ההתבודדות, רבי נחמן אמר, ההתבודדות, התבודדות, להיות לבד, היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. תצליח פעם אחת להיות לבד, בלי אמונות, בלי איזה, פעם אחת תבדוק מה אני רוצה, לא מה אמרו לי שאני רוצה. נגיד שאתה קם, אתה נגיד אומר, אני רוצה לחיות, אני רוצה כסף. אתה רוצה את זה, או שאמרו לך שכדאי לך לרצות את זה. שאתה אומר, כן, אני רוצה, אבל באמת זה מה שאתה רוצה. או שאתה רק מאמין למה שאמרו לך שכדאי לך לרצות. כן, עכשיו, ובהתבודדות רבי נחמן אומר שמה אתה צריך לעשות בהתבודדות? לבטל את כל התאוות הרעות. תאוות, מה זה תאוות רעות בתכלס? תאוות זה רצונות, רצונות רעים. לעבור רצון, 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 מה אתה רוצה, איך הגעת לפה, מי שלח אותך? זה גם כן דימוי של רבי נחמן, שהוא אומר, היה מדינה, הייתה מדינה,
שהכל היה שם טוב ויפה, והיה להם גן שלא צריכים לעבוד, היו אוכלים מהגן, והכל כסף שומח על העצים והכל וכו' וכו'. ויום אחד הגנן שלך, אבל היה הגנן שם תחזיק את המערכת, ויום אחד הגנן הלך לאיבוד, אבל עדיין הגן היה כל כך טוב שעדיין המשיכו לאכול לחשבון הגנן שהוא עבד קודם. אבל מה שקרה שהיה מלך שכינה במדינה הזאת, אז מה הוא אמר? אני עכשיו רוצה להרוס להם את החיים. זה כתוב בסיפור המעשיות, בסיפור על הקמצנים. רוצה להרוס להם את החיים. מה אמר? אמר, איך אני יכול להרוס להם את החיים? יש להם חיים כל כך טובים, איך אני יכול להרוס להם? אמר, אין בעיה. הם המשיכו לאכול מהגן, הם המשיכו ליהנות, אבל מה שאני אעשה, שכל פעם שהם יאכלו, הם יתאמו טעם של מגעיל. אני אתן לך, תאכל מה שאתה רוצה, אבל כל מה שאתה תאכל, אתה מרגיש טעם מגעיל כזה באוכל. אתה תריח ריח, אתה תרגיש, אתה מרגיש ריח של בוסם, אתה מרגיש ריח של ריח מסריח. עכשיו, מה זה בדימוי? בדימוי שלא משנה מה אתה עושה, יש משהו שאומר לך, חסר לי פה משהו, משהו פה לא מסתדר לי, משהו פה לא משנה לי בכפפה. עכשיו, ואיך הוא עשה את זה? ואיך אותו מלך, אמר, איך אותו מלך יכול להיכנס לגן שלהם ולגרום לכך שגם כשהם יאכלו את האוכל מהגן הם ירגישו טעם רב וריח רב, וגם כשהם יראו דברים מגעילים? איך? מה שהוא עשה, הוא שלח להם עבדים. המלך לקח צוות של עבדים, אמר להם, לכו למדינה הזאת ותתחילו לדבר איתם בניבולי פה, בלשון הרע, בשקרים, בלצנות, בדברים כאלה, תתחילו לדבר איתם, וברגע שתתחילו לדבר איתם על זה, זה יגרום לכך שכשהם ילכו לגן ויאכלו מהגן, אוטומטית כל מה שהם יאכלו, יהיה להם ריח רע, טעם רע ומרי רע. זה הסיפור. עכשיו, מה זה העבדים? רבי נחמן מסביר בליקוטי מוהר"ן שהעבדים זה רצונות. אצל מי אתה עובד אם לא אצל הרצונות? אתה לא עובד אצל הבוס שלך, אתה עובד אצל הרצונות. הרי אם אתה לא היית רוצה, אתה אומר לבוס שלך, מי אתה בכלל? הרי הסיבה הכי שאתה קם בבוקר שתכפת לך מהבוס שלך זה בגלל הרצון שלך. יש בוס יותר גדול שאומר לך, הלו, אתה תקשיב לו, כי אם לא תקשיב לך עסק איתי. אם עכשיו בא מישהו ומאיים עליך, ואתה נגיד מתייחס אליו, למה אתה מתייחס אליו? כי הרצון שלך מאיים עליך, תקשיב, אם אתה לא תסכים איתו, אתה תרגיש רע, כי אני יכול לגרום לך להרגיש רע. עוד פעם, אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? אני נועד מאחור התפיסה שלי. אם בן אדם קם בבוקר לעבוד, הוא אומר, זה הבוס שלי. איזה קם הבוס שלי עושה לי רע? תתפטר. לא, לא יכול להתפטר. למה אתה לא יכול להתפטר? אני לא רוצה להתפטר. אז מי ישם באיזה שהוא עושה לך רע? ושאתה לא רוצה להתפטר, מה אתה רוצה ממנו? לא רוצה, קום לך, מי מכריח אותך לשבת שם? אלא מה, שיש בוס יותר גדול שקוראים לו הרצון, שאומר לך, תקשיב אתה, אני רוצה שאתה תרוויח איקס כסף בחודש. אם אתה לא תעשה את זה, אתה תרגיש רע ואין פה, אין פה מה לעשות. עכשיו, לך, תחשוב למי אתה רוצה להרגיש יותר רע, מהבוס או מזה שאומר לך את הכסף. תבחר. אז אתה הולך לעבוד, אז אתה מתלונן, אבל מי שלח אותו? הרצון. זה העבדים. עכשיו, מה קרה? איך פתרו את בעת העבדים? מה שמסופר שהקבצן, החרש, דרך אגב, בוא עכשיו אני אלך איתכם עוד צעד אחורה בסיפור של רבי נחמן. רבי נחמן מספר על הקבצן החרש שהיה שם איזה סיפור שלם, ואז אמר להם, אתם חושבים שאני חרש? אני לא חרש. אז למה נראה לכם שאני חרש? כי כל מה שאנשים מדברים זה הכל הם מספרים על החסרונות שלהם. גם כשמישהו אומר לך קניתי, הוא מספר לך מה היה חסר לו, וגם כשמה שחסר לו, זה מה שחסר לו. אז הוא אומר, אני לא שומע דברים שהם לא משמחים את המציאות, לא שומע על חסר, לא מעניין אותי חסרונות, לא מעניין אותי חסרונות. ואז כתוב, הוא אומר להם, אני חי חיים טובים באמת, אני הולך איתכם אחורה בסיפור, הוא אומר להם, אני חי חיים טובים באמת, ובליקוטי מוהר"ן כתוב, וחיים טובים שלא, סליחה, הוא אומר להם ככה, אני, תדעו לכם, אני חי חיים טובים באמת, ואני נותן לכם במתנה את החיים הטובים שלי, אבל אל תזלזלו בחיים הטובים שלי, כי יש לי על זה הסכמה במדינה של העשירות. הייתה מדינה של אנשים עשירים, הקבצן החרש מספר לאנשים שאמר להם, תקשיבו, הייתה מדינה של אנשים עשירים, שהם נתנו לי אישור שאני חי חיים טובים מהם, יותר טובים מהם. ואז כתוב, ומה היה החיים טובים שלו? שהיה אוכל לחם ושותה מים. ואז הוא אמר, ואז אמרו לו, טוב, אבל תוכיח לנו מה באמת היה בסיפור, מתי קיבלת אתה אישור במדינה של העשירות שלך יש חיים יותר טובים מהם? איפה זה קרה? אז הוא אומר להם, כי פעם הייתה מדינה, את כל מה שאני סיפרתי לכם עד עכשיו, הייתה איזה מדינה שהתקלקל אצלם המראה והטעם והריח, ואז מה שקרה אצל הקבצן החרש, שהוא בא למדינה של העשירים ואמר להם, רגע, אתם אומרים שיש לכם חיים טובים, נכון?
ואם יש לכם חיים טובים, בבקשה, לכו תעזרו להם. אתם רואים, יש לך חיים טובים, יש לך זה, יש לך כסף, עשירים. אוקיי, נראה אותך פותר עם הכסף שלך את הבעיה של זה שכל מה שאתה עושה, אתה לא מרוצה. הוא כאילו אמר, בוא תיקח את... בפשט של הסיפור, הוא אמר להם, למדינה של העשירות, אם אתם חיים כל כך טוב, בבקשה לכו תעזרו לו שם. אז זה כמו שאני אומר למישהו, אם אתה מספיק חכם, נראה אותך מדבר עם המשוגע הזה. אם אתה כל כך חכם, למה אתה לא מצליח? נראה אותך משכנע את המשוגע הזה להסכים איתך. אנשים גם חכמים מפחדים ללכת לבית משוגעים, מפחדים להשתגע. אנשים שמאושרים, מה אנשים מאושרים מפחדים לעשות? לדבר עם אנשים כעסנים. אבל לא רוצה זה ידביק אותי בכעס שלו, אבל אם אתה כל כך מאושר, איך הוא יכול להדביק אותך בכעס שלו? מה אנשים מאושרים שעושים מדיטציה מפחדים לעשות? להפסיק לעשות מדיטציה. מרגע אני חייב לעשות מדיטציה, אני חייב להיות רגוע. סליחה, אבל אם טוב לך מבפנים, אז למה שלא תלך ותריב עם מישהו? מה, אתה מפחד שאם תריב איתו זה פתאום יוציא אותך מפוקוס? מה קרה? אם אתה בפוקוס פנימי כל כך עמוק, גם אם אתה תריב עם בן אדם ותסנא אותו ותקלל אותו והוא יריב איתך וזה וזה, אתה לא בפוקוס. אם אתה חי חיים כל כך טובים, למה אתה בורח כל הזמן ממקום מהמריבות? אני שמתי לכם בקבוצה סיפור מעניין על רבי נחמן, שבזמנו היה איזה סיפור שהוא עשה נס. למה אני אומר נס? כי נס הפירוש. אבל אנשים חשבו שהוא עשה נס, הוא עשה מישהו ריפא חולים, מה שנקרא. ואז החסידים שלו הפיצו שמועה על רבי נחמן שהוא עשה נס. הפיצו שמועה. אז רבי נחמן, שסיפרו לו, אתה יודע, הפצו שמועה שעשית נס. אז רבי נחמן אמר להם, אני לא רוצה שתספרו על הסיפורים כאלה. מה? לא, אל תספרו שעשיתי ניסים, לא רוצה סיפורים כאלה. ואז אחרי כמה ימים באו וסיפרו לרבי נחמן, אתה יודע, יש עכשיו שמועה אחרת שאומרים שאתה שרלטן ושלא עשית נס, שרק רימית שעשית נס, אבל אתה בכלל שרלטן. הוא אומר, או, זה, סיפורים כאלה אני רוצה לשמוע, זה מה שאני רוצה. למה? כי הוא אומר, זה שעשיתי נס, אז מה, תיתן לי כבוד, יש לי כבר כבוד, לא צריך שתכבד אותי, בוא נעשה פה איזה בוא נרים, זה שאני יכול לנצח אותך, אני יודע, אני בכל שני יכול לנצח, בוא תביא את ההפך. עכשיו, מה מסופר, בוא נחזור לסיפור עם הקבצנים. מה שמסופר עם הקבצנים זה ככה, בקיצור, המדינה של העשירים הלכו למדינה של אלה שנדפק להם המראה הטעם והריח ובאו לרפא אותם. עכשיו, מה שקרה, שעוד בדרך שהם הלכו למדינה של העשירים לרפא אותם, בדרך כבר התחילו להרגיש דיכאון, בחילות, שחרחורות וכו', כבר בדרך. אז הקבצן אחרי שאמר להם, תקשיבו, אם עוד לפני שנכנסתם למדינה אתם גם מרגישים מה רע, מה יקרה אם תיכנסו? אמר להם, אתם תקשיבו, אתם מוכרחים להודות שאין לכם פתרון. אז אמרו לו, טוב, לך יש פתרון. מה, אתה יש לך פתרון? זה כמו נגיד פסיכולוג. דרך אגב, גם פסיכולוגים, לדוגמה, הולכים לטיפול פסיכולוגי כדי להתמודד עם הקשיים שיש להם מהמטופלים. עכשיו, אם אתה בריא בנפשך, איך המטופל יכול להשפיע עליך? אני לדוגמה לא הולך לטיפול, למרות שאני שומע בעיות יותר מטורפות במקום של פסיכולוג ראשונים. עכשיו, אז אמרו לקבצן הזה, אמרו לקבצן החרש, קבצן חרש, אמרו לו, רגע, אבל למה אתה יכול להציל אותם שיש להם חיים רעים? איך אתה תציל אותם? אמרו להם, כן, אני אציל אותם. בא למדינה, אמרו לו, מה לעשות? אמרו לו, אנחנו זוכרים שפעם חיינו חיים טובים. דרך אגב, מה זה אומר? אתה יודע למה רע לך? כי אתה זוכר שפעם חיית חיים טובים. כאילו, יש לך פתן מודע כזה? פעם הייתי אלוהים. פעם היה, יש לך כאילו את החוויה של השלמות, ואני אומר, אבל זה לא מושלם, אבל זה לא מושלם, אבל זה לא מושלם, אבל זה לא מושלם. כי פעם צרוב לך המושלם, המושלם צרוב לך, אבל זה לא מושלם, אבל זה לא מושלם, כי יש לך איפשהו בתוך את המושלם הזה. למרות שזה בדיוני, איך יכול להיות מושלם? אני מושלם, איך הגענו למושלם? כן, כן, אתה בכבודך ובעצמך מושלם. בכל מקרה, נכנס הקבצן לעיר, אמרו לו, טוב, איך אתה עוזר לנו? כי אנחנו זוכרים שפעם היינו טוב. מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, לכו בעיר, וכל פעם שתראו איזה מישהו שעושה איזה ליצנות או משהו, את העבדים האלה, תבררו מאיפה באת לפה. מי שלח אותך? מי שלח אותך? נראה, מי שלח אותך? תעברו אחד אחד מסדר זיהוי. אתה איך הגעת? תודה זיהוי. איפה אילן יוחסין? איך הגעת לפה? מי שלח אותך? אתה יליד המקום ושמעתנו בחוץ. עכשיו אני מדבר אולי במטאפורה, אבל יליד המקום השבת אנו בחוץ, הכוונה, אתה מחויב מצד עצמך או שאתה רק אפשרי איך שהוא הזדנב, אתה לא מבין לדעת איך.
עכשיו, השיטה שלה לבדוק מאיפה באים העבדים, מאיפה באים הרי שמרן, זה גם בליקוטי מרן, שומר, שאלו את העבדים, מאיפה באת? מי שלח אותך לפה? וברגע שאתה מזהה את העבדים, ואתה מוצא מי שלח אותם, אז מה אתה מגלה? אתה מגלה שאתה שלחת אותם, סתם, אבל זה כבר תוספת שלי במקום אחר. מה שאני בא להגיד, בכל מקומה, תמצאו את העבדים האלה, תאתרו אותם, ותשלחו אותם לזזל. ואז תוכלו להתחיל ליהנות מהדם, בלי שום חיסרון. עכשיו, איך זה מתחבר לכל הנושא הקודם שדיברנו? כי זה מתחבר, זה מתחבר. כי מה שאני עשיתי עם עצמי, אמרתי לעצמי, אוקיי, מאיפה באים הרצונות האלה? כי אני, יש לי בוס שאומר, אני לא מפחד מהרעב, ואני לא מפחד מהמחלה, ואני לא מפחד שלא יהיה לי. אני מפחד רק מדבר אחד, שלא יהיה, אני מפחד רק מהרצון שלי. הרי אתה לא מפחד להיות חולה, אתה מפחד שלא תרצה להיות חולה. ואתה לא מפחד שיחטפו אותך, אתה מפחד שיהיה מצב שיחטפו אותך ושלא תרצה. אחרי בסופו של דבר, אם, הרי בסופו של דבר, אני מפחד שיקרה לי. אני מה אתה מפחד שזה יקרה לך, או אתה מפחד שזה יקרה לך ולא תרצה את זה? לא, אבל איך אני יכול לרצות, איך אני יכול לרצות את זה? זה עוד יותר גרור, כל כך ים עליך שאתה חייב לרצות את זה, שאתה בכלל מראה לי אופציה, אני לא רק שלא יקרה לי. ובסופו של דבר, אתה לא מפחד שזה יקרה, אתה מפחד שלא תרצה את זה כשזה יקרה. מה הפחד הכי גדול של בן אדם? שהוא יתקע במצב שהוא לא רוצה אותו לנצח. זה אחד הפחדים, זה גם לא הכי גדול, ולמה הוא הכי מפחד מזה? כי זה יגרום לרצות להיעלם. אז הוא בכלל ייעלם, וזה הוא בכלל לא רוצה, כי זה הפוך מהמהות שלו. בכל מקרה, נכנסתי לתוך העבדים, עבד עבד. מה זה עבד עבד? כל פעם שאתה מרגיש את העבד, כל פעם שאתה מרגיש את המשועבד, שאתה מרגיש את העבד של משהו, מי שלח אותך לפה? לא מעניין אותי, הוא שלח אותך? למה הוא שלח אותך? מי שלח אותו לשלוח אותך? אין דבר כזה הוא שלח אותך. ובמסע של העבדים, כשאתה נכנס פנימה לתוך הרצונות, לתוך כל הסיפורים ועניינים, אז אתה בעצם מגלה את העבד הגדול ביותר. מי המלך הגדול ביותר שמשעבד אותך? לא הרצון שלך. לא הרצון. אופן, הוא יוצר את הרצון. אבל מי המלך האולטימטיבי שכל הדתיים והחילונים משתחווים אליו וכולם מאמינים בו? השכל שאומר לך, תקשיב, זה וזה זה שני דברים שונים. אל תערבב את זה בזה, זה שני הפכים. רבי נחמן אומר, יש רוח שטות, שהיא חכמה יותר, מה זה רוח שטות? מחלת נפש, שיגעון, שהיא חכמה יותר מכל העולם, ואף על פי כן היא משוגעת. רק אל תחשוב שאם כולם מסכימים על זה, זה אומר שזה נכון. זה שכולם מסכימים, זה לא הופך את זה לנכון. רבי נחמן אומר, יש רוח שטות, שהיא חכמה, שהיא... הניסוח שיש רוח שטות, שהיא חכמה יותר מכולם, אני לא זוכר בדיוק את הניסוח, ברח לי הניסוח, שהיא חכמה יותר מכל העולם, ואף על פי כן היא רוח שטות. כי לכאורה אומרים, רגע, מה זה משוגע? שכולם מסכימים והוא חושב הפוך. רבי נחמן אומר, לא, מה זה משוגע רגיל? שהוא חושב הפוך מכולם. אבל רבי נחמן אמר, לא, משוגע, יש מצב שכולם מסכימים ובכל זאת זה משוגע. ועל מה כולם מסכימים, כולל כל המשוגעים, על מה כולם מסכימים לא יוצא מן הכלל? רק על דבר אחד, שיש הבדל בין דבר ליפוחו. והמלך הכי גדול פה בעולם, זה התפיסה שאומרת יש הבדל בין דבר ליפוחו. והוא, המלך הזה, הוא גם המשעבד שלך, הוא המאסטר שלך, ואתה קם בבוקר, אוקיי, יש הבדל בין דבר ליפוחו. אוקיי, מה המצב כרגע? יש בו חיסרון? בוא נביא את ההפך. הגעת להפך, יש בו חיסרון? בוא נחזור למצב הקודם. הגעת למצב הקודם? יש בו הפך? בוא נחזור למצב הקודם. שוש. עוד פעם, יש שכל. עכשיו תקשיבו, אנשים לא מבינים את זה כי הם לא חיים מספיק זמן, וכן להם דמיון מספיק להבין שזה סוף הסיפור. למה? כי בינם נגיד עובד שיהיה לו כסף, שיהיה לו, שיהיה לו, שיהיה לו, שיהיה לו, שיהיה לו, שיהיה לו. הוא לא יודע שאם הוא היה מצליח להשיג את זה, הוא היה עובד להיפטר מהכסף. עכשיו, אנשים לא מבינים את זה. אבל זה משהו אקסיומטי. עכשיו, למה לא מבינים את זה? כי גם המלך עשה, כשאתה גם לא תבין את זה, כי אם אתה תבין את זה, אתה תפסיק להקשיב לו. אז הוא גם עשה במניפולציה מתוחכמת שכשיש, שכשאין לך, אתה רוצה שיהיה לך. ועכשיו, אוקיי, השגת? יפה, בבקשה תחזיר את זה לשם. זה כמו להגיד, אומרים לך, תביא משם לבוא. תבוא. הבאתי. רגע, מה זה עושה פה? כמו בסיפור, אני רוצה להיות שם. כמו אומר, אני רוצה להיות שם, אז לך לשם. אבל מה אתה עושה פה? לך לשם, לך לשם, לך לשם, לך לשם. אין, עד אינסוף. עכשיו, למה זה נובע המרוץ הזה? למה זה נובע? כי כל זמן שהמוח מבדיל בין דבר להיפוכו,
אתה תמיד תראה חיסרון ולא משנה מה יהיה, אקסיומה. ולכן לא משנה מה תשיג, אתה תמיד תרצה לשנות אותו לנצח נצחים. והדרך היחידה לזה, מהלופ, זה להגיד מי אמר שיש הבדל מדבר להיפוכו. אבל אתה כל כך, הבן אדם כל כך בטוח שיש הבדל מדבר להיפוכו, שהוא אפילו לא מבין מה הוא שאל שאין הבדל מדבר להיפוכו. ואם אתה מתחיל לחשוב בהיגיון על מה שלא הגיוני, אתה מה זה מפחד? שהוא יהיה הגיוני בסוף. זה דבר חשוב, נכון, ואז הלך על כל הפרויקט. הסופר הלך על כל ההשקעות, הכל הלך מה, הכל ירד לטמיון. ומה שאני אומר, מה שבאתי להגיד גם כן, שלא רק שאתה לא צריך לפחד, לא רק שאתה לא צריך לפחד לשבת על המנגל, אתה צריך למנגל את עצמך עד הסוף. אבל אם אתה תמנגל את עצמך עד הסוף פחות אחד, נכשלת. צריך לקחת את הדבר הכי מפחיד בעולם, הכי מפחיד. כמו שם מישהו שדיבר אותו על איזה משהו, הוא שיקר באיזו סיטואציה. אני אומר, למה אתה משקר? למה אתה מפחד? הוא אומר, אני לא מפחד למות, אני לא מפחד למות. אמרת, אתה לא מפחד למות, אתה מפחד מדברים אחרים, אתה מפחד לחיות ושיקרה משהו מסוים. מה אתה מספר שאתה לא מפחד למות? יש פחדים יותר גדולים, תתמודד עם הפחדים מאוד יותר גדולים. מה שאני בא להגיד, בן אדם צריך לקחת את הפחד הכי גדול שלו, לחפש מה הכי מפחיד אותי ואת זה לפצח. עכשיו, ומה שאני בא להגיד, שרבי נחמן אומר עוד דבר, רבי נחמן אומר, בן אדם, כמה דברים הוא אומר? אחד, מה שמרחיק את האדם מאלוהים זה בני אדם.